חברים, אוקיי, אני לא בא לחפור, למה? יש לנו, אני ועומר עבדנו איזה שעה על להשיג 2630 ג'מס. לא יודע, שעה ומשהו או שעתיים. עכשיו יש לנו חבילות. עומר אמר לי, הוא יותר מבין את זה ממני, הוא אמר לי שעדיף לפתוח את החבילה הזאת, אז יאללה. אתה מוצא לי את מי אמרת? גוקו אולטרה אינסטינקט? כן, החדש. כן, לא, בא לי את הישן. או בג'יטה החדש. אבל בא לי סל. עומר אמר לי שיש את סל. האנימציה של סל, לא את סל, כאילו בלג'נדרי. עומר אמר לי שיש אנימציה חדשה של סל מקס, ולא כל כך הבנתי את המילים. הוא הראיתי לך תרתום. אוקיי, אחד. לג'נדרי? לא. אוקיי, מקליטה. אוקיי, בסדר. חבילה ראשונה? בסדר. לא כזה, בסדר? אבל כן. לא, לחצית החבילה ראשונה, 300 ג'מס, זה בסדר. סבבה. אוקיי, 5. אופה, 500, 700 ואז 1,000. וואי, יש לי בדיוק. ואז עוד יש 1,000. לי בדיוק ל-500, יש ל-700 ול-1,000 בדיוק. ואז הולך להיות לך אבל עוד 1,000. אז את זה נכון. ואז החינם. אוקיי, הנה גוקו. נגד פריזה. אוי ואבוי. תיקו, זה לא כל כך טוב. גוקו. אוי, לא, תעשה אותיות קטנות. משהו. נראה לי הוא מפסיד. לא, תיקו. סבבה. לא יצא פה משהו טוב. זה סביב. אוי, לא. 500 יצא יותר טוב. לא, 300 יצא כרגע הכי טוב. כן, כי 300 לא. יותר מה-500 כן. נראה אולי 700 תהיה. טוב. אבל בינתיים לא... אוקיי, נראה, זה רוב הסיכויים שזה לג'נדרי. יש גם סיכויים שזה סל? יש סיכויים. או ברולי, כי זה גם עמוד של ברולי. לא. אוי מלא. אוקיי, זה כאילו... לג'נדרי. לא בטוח. רוב הסיכויים שזה לג'נדרי. קצת סיכויים שזה... לג'נדרי. כן, אמרתי לך זה? זה החדש! זה גוקו החדש! זה גוקו החדש! הוא טוב? כן! הוא בעצמו הופך לאולטרה אינסטינקט. באמת? מה, הוא פשוט הופך? לא פשוט הופך. אני בחיים לא שיחקתי איתו, אני לא יודע. שיחקת נגדו? כן. והוא טוב? לא שיחקתי. אחי, אבל הייתי איתו, הוא מטורף רצח. דולב, אני אעביר לך את גוקו אולטרה אינסטינקט הישן, תביא לי אותו. איך פתח? יואו. אימא'לה. בר 700! ב-700 הראשונים. זה לא מצליח להקשיב לך. אוקיי, יש פה פתאום מצא לי גם את הגולטרה אינסטינקט. יש פה סיכוי לסל. סל זה בכל המודים? כן. יש סיכוי, רגע. אוקיי. יכול להיות פה גם לג'נדרי. כי רוב הסיכויים אבל שלא, למה כפת מזרח. לג'נדרי. די. רציתי את הגוקו השני האולטרה אינסטינקט. די. אימא זה לג'נדרי. אוקיי. איזה יפה הוא, מה זה? אני חתום על שלי והשיער שלי מושלם. אימא'לה. אני לא מאמין שהייתה לך אותו. רגע, גוקו שלי עכשיו משתפר? כן. וואי, טאן! מה? הוא כבר על 7? אתה השגת אותו? אומייגאד, אני שמח מהפתיחה הזאת. תקשיב. אתה רוצה להשיג לי עוד יהלומים, עוד 1,000 יהלומים? כאילו עכשיו תשחק לי, ואז נפתח את החבילה, ואז אין לנו גם את החבילה של החינם. כן, בדיוק.